זה, מה זה קשור? מה? אבל אתה לא מפתיע אותי, זה בסדר, זה כמו בצוות שריקה של פורים. רגע, המשחק, שם המשחק זה להפתיע אותך? מורדי, מורדי, מה יש לך שם בתיק? שק שינה? סנדוויצ'ים. זה לטיול? כן, סנדוויצ'ים בפרדס. אז לשם הפתק או מה אתה צריך למצוא? זוזו, למה אתה לא יוצא לטיול? לשמור על מישהו צריך להישאר פה, לשמור. אז מי יוצא לטיול? אני יודע, מי אתה? של מי עסק? רפי. ביי. נחמן, אני מבין, אחרי פולניה כבר לא נהיה לך לנסוע לגליל, אה? איך היה פולניה? יופי לי. כן, בכלל, כל הכביש הזה. אבל איך אוטובוס? יוסף, אה? אתה נוסע לטיול? לטפס בגולן. אה? לטפס בגולן. מה יש לך בשק, תגיד לי. זה מה שנקרא סימה אגזימה. סימה, מה את עושה פה? תראה, למה צעד את המילה כתובים שיגלמים? ייי, דרך החלון. מה העניינים? אתם ההבטחה של הטיול? אה? אתם ההבטחה של הטיול? Bye.
אני מאוד רחב, אם אתם יכולים אולי ביחד להיכנס. זה אנחנו ננסה במה. לא ככה. לא בזווית כזאת, באמת. זה סרט לילדים. צריך עכשיו לסווג אותם מגיל 16 ומעלה, אחרי הרמה הזאת. יאין, גם ככה יש לנו הרבה אורחים בשבת. תראי, תדחפי מישהו למים. כאן, תישארו שם. רגע, תנו לי רגע לעבור. אפילו לא מישהו שמואל. אוה, בסוף. אני רוצה להיות בביטל. אני רוצה להיות בביטל.
מחכה שמישהו יפול. Thank you.
אליה ורושבה. מרובה? ארבע! ראש חלוש! שתיים! ושתיים! לא נכון! לא, לא, תהיה, זה בסדר. לא, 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 תהיה. 30 דקה, לא אומר דקה ושלושים. 30 שניות שיר, ובדקה ארבע, שלוש, שתיים, אחד. תתחילי. לא רואים כלום. רגע. לא, עכשיו איתך לעבוד להם. לא רואים. עכשיו אין לי. אתה לא תנת פולי. פרצוף. אימא, איך? צוחק משרק אורן. לא. שקט אומר, עשו לי. על ראש הגנב בוער הכובע. אין כובע שמואל. עשו לי לך לדבר. ראש מלטה. שמואל, איזה קצר השביל. קצר השביל מן ההולך בו. ראש! זה פעם, זה פעם. לא לעשות סיבה. בלי להסתכל. זקן, אחד מאמין, אמר לי, תגיד היום, הנחת תפילין? התנצלתי בנימוס, אני לא איש דתי. הוא אמר, תתבייש, הרי אתה יהודי. אז נכנסנו אליו בחדרי חדרים, הוא דיבר ודיבר והראה לי ספרים. צמחו לי פאות ולבשתי שחורים, כן בחיים קוראים כל מיני דברים. בבוקר ברחתי כי נמאס מהאיש, עצרה לי אחת שעובדת בכביש. התנצלתי בנימוס, אבל יש חברה, אז רק פעם אחת ושום דבר לא קרה. אז הלכתי איתה, רק היינו זרים, היא הבטיחה לי גבעות וערים, בסוף הבנתי שהכל זה שקרים, כי בחיים קורים כל מיני דברים. ברחתי ממנה ועל המדרגות, פגשתי אחד עם רובה ודרגות, התנצלתי בנימוס, הרי כולם בני אדם. הוא אמר, בוא תלמד כמה קל לשפוך דם. אז הלכתי איתו ומעל הערים, ראיתי אנשים שכל הזמן יורים, אחד שם נפל והשני הרים, כי בחיים קורים כל מיני דברים. עזבתי אותו, ברחתי מיד, פתאום ראיתי אחד עם טוריה ביד, התנצלתי בנימוס, זה לא בשבילי, הוא אמר, זה בושה בשביל בחור בגילי. אז הלכתי איתו ובלילות הקרים, הוא סיפר לי על חנקין ועל עוד אחרים, ויבשנו ביצה בין שדות וערים, כן בחיים קורים כל מיני דברים. הייתי עייף והיה לי גם קר, פתאום ראיתי אחד עם גיטרה ששר. התנצלתי בנימוס, אני לא מכיר שום אקורד, הוא אמר, זה בסדר, אז תשאיר אותי לרקוד. אז הלכתי איתו ועם עוד חברים, וכל היום הם רק שמחים ושרים, הם ישנו ושתו ועוד דברים מוזרים, טוב בחיים קורים כל מיני דברים. בסוף ראיתי אותך בקרן רחוב, אמרת שאת רוצה נורא לאהוב. התנצלתי בנימוס, התעקפתי נורא, אמרת זה בסדר, שום דבר לא קרה. אז ישבנו בשקט בדירת ההורים, ומצאתי את עצמנו פתאום סתם מדברים, לא שוכבים, לא שרים, לא חורשים, לא יורים. טוב, בחיים קורים גם כאלה דברים. בדרך אלייך,
בדרך אליי. שיר אישי, אף פי שזה נכתב בגוף ראשון. רציתי פתאום נורא להיות אומן, אז תכף הלכתי לשוק וקניתי צמיד, נעליים מבד, מעיל ישן וזרוק. קניתי לי תקעור עם אבזה מברזל, בחרתי כובע קסקט, לבשתי את הכל ליד הראי, אבל לא נראיתי אומן באמת. אז גידלתי שיער עד לגובה כתף, סיגריה חזקה הדלקתי, אבל עם שיער נראיתי כמו בחורה והייתה לי בחילה ונחנקתי. גידלתי זקנקן עם קצת שיערות, ישבתי בפאב עד הבוקר, אבל הבירה מרה, הרעש נורא, והכל שם היה רק ביוקר. אז החלטתי לדבר קצת על שלום ולצעוק סיסמאות באוויר, והרמתי שלטים אחרי מלחמה בכיכר באמצע העיר. הרכבתי משקפיים קטנים עגולים, אפילו הלכתי יחף, לא תאמינו לי, אבל פעם ניסיתי והרגשתי נורא מרחף. אבל כלום לא עזר לי, ובוקר אחד הבנתי שהכל זה קשקוש, כי אם אתה לא אומן באמת, לא יעזור לך איך אתה לבוש. ואם אין לך את זה פה בפנים, אין לך שירים שכתבת מזמן, אז גם אם תאשר שלוש קופסאות לא תהיה אפילו רבע אומן. ניסיתי לזכר אם פעם כתבתי, חיפשתי בכל המגירות, אבל מצאתי שם רק דף מקושקש עם 2.5 שורות. אז לבשתי סתם ג'ינס וגילחתי זקן וזרקתי את הכובע קסקט. כבר אין לי שערות, כי פשוט את כל זה אני משאיר לאומנים באמת. Thank you.
Yeah, hello. Ah, yeah.
כן, סימה, איך היה? מעולה. עוד פועל, היה טוב, קצר ולא לעניין, אבל צריכים להמשיך ללכת, לא כל הזמן לאכול. אבל אנחנו רוצים לעשות את המסלול. דני כל הדרך בכה שקשה לו והוא רעב. חזקת אותו, עזרת לו. תביאי לך בבקשה, דני. יבואי, תראית את הידיים שלו. לא נורא. עוד חי אחד, אתה מביא לי שתיים. נו, מי עוד רוצה להגיד משהו? רוצה על הכיפה. נשבר לי לראות אותך שמור. בואי נה, אני רוצה להגיד. אליקס, תתחיל להתבגר. נו? כל מי שעוד לא הכין הופעה למסיבה של אביב. דני, תוריד אותי מהרשימה. אני לא מוריד אותך משום רשימה. איך הוא יבואי? אני המרגן. הוא המרגן, הבנתם? הוא המרגן. הרסור. שתיתי. ברוריה, היה קשה ברוריה. עכשיו אנחנו יודעים למה אנחנו מצפים. דיכרונות מאפריקה. איך אני רואה, אם אתה שרף את זה? תתחילי מההתחלה. לא, אתה לא יכול לעשות. נו, תגידי איך היה. היה לי כיף מאוד, קשה. אני חושבת שפעם האחרונה שאני מטיילת עם הצעירים, אני צריכה לדייל כבר למזכירים. קבל מאוד, רק זאת... לא רוצה לצלם מה שקורה אחרי? ללקק את האצבעות מהאוכל של שמואל. מואה. די. בואי נגמר לי. לא פה זה עוד. עשית קראת אותך. עכשיו מה? עכשיו כולם כמו שיבול. יש לך שתי קרש? גובה של 400 מטר תוך 120 מטר, ואז הוא יוצר את זה בצורה של מפלים.
במקביל לו יש ערוץ נוסף שיורד אותו דבר בשיפוע. כמובן אנחנו בוחרים לנו את הדבר המעניין, ואנחנו נלך בנחל שלאורכו יש שבעה מחנים. עוד דבר שמעניין, אולי יש למעלה. הנחל הזה רוב השנה יבש, בחורף הוא זורם, שיש בו מדי פעם שיטפונות אדירים, ועכשיו אומרים ש... למה? יש הרבה. זה שמואל בגינה. רגע, תחכה, אנחנו מתחילים את הפעם. שבו בשקט. אני לבמה, תחזיר ריקודי בטן. לינדה ילדה. רגע, גדעון, תחזיק לך, יאה, זה מפריע לך. אבל את לא מאמינה. יאללה, לרדת מהבמה. לא! חליצים וחליצותיהם למזמרות. תעשות את המזמרות. מה פעם אני עושה בכל העניין הזה? הוא מתבייש. הוא מנטה, מנטה, מנטה. כולם ביחד, שלוש ארבע. תן לו איזה קוסר. הקצב. אני צועק, לא תגיד. צלצו חרבות צהם לעיצים וחניצות צהם למזמרות. עוד פעם. אבל כל הכחל. איך אני יכולה להגיד? פעם אחת אחת. לעיצים וחניצות צהם למזמרות. כל השחשב. מה זה מתה? מתה ליד למעלה. עוד 11 מטר, נכון? כל הכבוד, החזקת אותי. גם אני עזרתי לפעם, ציונה, איזה קטע. לא ראית קודם, אתה רואים? פעם היה במכבסה. בקטע האפור. בעורף? זוג. בשושים. צופיות. צופיות. Thank you.